אז מה קורה חברים, היום אני אראה לכם את הפוקימונים שלי, אז בואו נתחיל. אוקיי, אז יש לי פה את בלבזור ושני השיפורים שלו. שניהם, יש לי פה את צ'אריזארד, צ'ארמיליון וצ'ארמנדר, סקוורטל, השיפור של סקוורטל והשיפור השלישי של סקוורטל. יש לי פה את קאטרפי, אם אתם רואים. איפה? את השיפור של קאטרפי. אני לא רואים. את השיפור של... לא, קאטרפי, את השיפור של קאטרפי ואת בטרפלי. יש לי פה את ווידל, את השיפור שלו, את השיפור השלישי שלו. שלושת הפיג'אוטים האלה. רטטה, השיפור שלו. ספירו, פיירו, משהו כזה. אקנס, השיפור שלו. פיקאצ'ו ורייצ'ו. יש לי פה את... איך קוראים? שכחתי. סנצ'רו, נידורן, קלפירי, השיפור שלו, וולפיקס, סמי זהב כזה נדיר, ג'יגליפאק והשיפור שלו, זובת, אודיש, פרס, השיפור שלו, ונונה, דיגלט והשיפור שלו, מיאו, השיפור של מיאו, פסיידה, גולדק, מנקי, שריימי, שלא קוראים לו, גואלית והקנאי, פוליווג, השיפור של פוליווג והשיפור השלישי, אברה קדברה, אליקזם, משהו כזה, מאצ'ו, שלושת הטירסים האלה, שתי המדוזות, ג'יודוד והשיפור שלו, את רוניטה ואת השיפור, יש לי פה את סלופוק ואת... שכחתי קוראים לו, לא, סלופוק וסלוברו נראה לי, כן, והוא ממש נדיר סלוברו. מגנטו נראה לי, ציפור כזאת מוזרה, דודו, את השיפור של הדודו, שתי סוסים, שתי רוחות כאלה, את כל הפוקימוני רוח, אוניקס, המחר הזה, שתי הקרבים, הכדור, עוד כדור, ביצים, עוד עץ ביצים כזה. שנייה, יש פה את הקיובון, השיפור שלו, היטמון צ'ן, מחר כזה עם לשון, קופין, הקרנף, השיפור שלו, איש עם ביצה אחת שאמור להיות לו 2, מחר כזה, מחר נדיר, ממש נדיר. אין אותו בארץ. נכון, בארץ. יש לנו פה אותו, את הורסי ואת השיפור שלו, יש לנו פה את גולדין. יש לי פה את השיפור של גולדין, סטריוס, דרמי, הליצן הזה שאין אותו בכלל בארץ, אם לא תמצאו אותו, אני אספר אולי בעוד כמה סרטונים איך עסקתי אותו, ואני לא צ'יטר, אם אתם חושבים. ויש לי פה את יצירה הירוקה הזאת, ג'ינקס, אלקטרוברד, משהו כזה, מגמר, פינסיר, יש שור הזה, מה שזה לא יהיה, שאין אותו בארץ. יש אותו רק בניו יורק. לא רק בניו יורק, יש פה את הפאקינג גרדוס, מי שאני הכי אוהב במשחק, ואת המג'יקארפ שאותו אני פחות אוהב, אבל גרדוס! אוקיי, אז יש לנו גם את לפרס, רק שנייה, החוץ שלי, לפרס, יש לנו את איבי ואת שלושת השיפורים שלו, אוריון, חילזון מכוער, קבוטו והפוקימון הזה ששמעתי שהוא בין הנדירים שבמשחק, הוא ממש נדיר. אז יש פה גם את הדינוזאור הזה, סנורלקס, דרטיני, השיפור של דרטיני ודרגונייט. דרגונייט הוא הכי חזק אצלי, ועכשיו אני אראה לכם אותם פשוט בפוקימונים שלי. אוקיי, אז עכשיו אני אראה לכם אותם עם הסיפי שלהם, קומבט פאוור. יש פה את דרגונייט, הוא הכי חזק שלי. אני יודע שהם לא ממש חזקים, אבל בוא נגיד שאין הרבה שיותר נדירים ממני פה בארץ לפחות. יש פה את וגרדוס, כמו שאתם יודעים, אני מת על גרדוס, יאללה בואו נפור, נראה לכם הכל פה, ואז אני רוצה להראות לכם משהו ממש נדיר. נראה לכם קודם את כולם פה, ככה.
ואת בלבזור, האמת שאני צריך לתפוס כי שדרגתי אותו לשיפור השני, אז אני צריך לתפוס את בלבזור אחד. ועכשיו תראו משהו ממש נדיר. ממש נדיר. אז עכשיו אני אראה לכם את מי יש לי וכמה פעמים. יש לי פה, אתם פשוט תראו לבד. אתם מניחים. רגע, אני חושב ש... ידעתי שאני צריך לעשות את זה. בטעות שיפרתי אותו וראיתי שחסר לי, אז עכשיו ראיתי שאני יכול לעשות. רק שנייה, גולם, יש לו זרות כאלה כמו שפתחים. נכון. יאללה, אז בואו נמשיך לראות, רייצ'ו. יש 805 CP, לא משהו אבל עדיין. יאללה, איקס. עכשיו אתם עוד רואים את הפושטים, כן? עוד מעט תראו אותם גדל. סלובו. דודריו. דודו. עכשיו תראו משהו ממש נדיר. ממש נדיר. 3 לפרס, 2 איבי. פאקינג 6 ויפריו. 2 ג'ולטיון. פיירו? זה פלרים? מה זה? תראו כמה סנורלקס יש לי. רק תראו כמה סנורלקס. דרטיני. פעם אחת, 3 פעמים את השיפור השני, ו3 פעמים את פאקינג דרגונייט. אז מקווה שנהנתם, עשו לייק וסובסקרייב אם אתם רוצים לראות עוד, לא עוז. ונתראה בסרטון הבא. ביי. אוקיי, רק שנייה, אני אתפוס את הקוף הזה. טוב, לא משנה, תפוס שנייה, אני אתפוס. הנה, אני תופס, תסתכלו. מסתכלים. רגע, תסתכלו. דיסלק, דקה, הנה, אתם באים ככה. איזה פרו! שכחתי להראות לכם את האייטמים, אז בואו נראה 3 לקי, 3 אינסנס, 116 פוקיבול, 41 גרייטבול, אני מקווה שאתם יכולים לראות, אין לי פשוט מצלמה, אני מצלם בטלפון שלי, אולטרבול 14 אם אתם רואים, אני מקווה שאתם רואים, פטל. 32 פתלים, רק שזה לא יהיה. אג אינקובטור, ואני רוצה להראות לכם עוד משהו ממש מגניב. ותראו את הכסף, כמה כסף. שזה 3 עם אג אינקובטור. אני אראה לכם כמה כסף עשיתי רק ממכונים, ועוד בזבזתי הרבה מאוד על כל האייטמים. בזבזתי 200. בזבזנו 200. רק מההשתלטות על מכונים קנינו מלא לקי, קנינו מלא אינסנס, כי אנחנו כל היום משחקים במכונים. ויאללה, מקווה שנהנתם עוד הפעם, עשו לייק וסאבסקרייב אם אהבתם, ונתראה בסרטון הבא.